לא צילמת בחניון, נכון? נכון. עוד... לא, זוזיק לא. הוא היה ילד. הוא יותר צעיר ממנו. הוא לא היה איתה. איתה הוציאו. זה אדמה קשה פה, הדרך. אני חשבתי, בוץ פה לא יכול להיות. אפילו אם היה גשם. אני רוצה לראות אחר כך את התמונה הזו שאני מצלמת עכשיו, וכל הקפיצות. מקום אל תדאגי. שפיצצו אותו, אפשר, כמו תאום של בית הגן. אני מתחיל להיזכר שהיה שעות היה מקובל להגיד שהרבים בודדים בבית העבודה. שהוא בעצם בבית הכשרת המחנות עולים בבית העבודה. בוקר טוב וברוכים הבאים. הטקס יימשך כ-45 דקות ויכלול מספר דוברים, 10 הלות מיש. הציבור מוזמן לכיבוד קל. אני יגאל ירדני, נציג הקרן הקיימת לישראל, ואני שמח במספר מילים לפתוח את הטקס הזה. פרופסור מריה בת מרים, יצחק רבין, שהיה כידוע באותם הימים מפקד חטיבת הראל. אנחנו בקרן הקיימת מעריכים מאוד שבחרתם בנו ובמסרים שאנו מייצגים להנציח. נחום עזז, ראש הממשלה לשעבר שמעון פרס, ידידים, חברים ואורחים,
נפל מכאן. והפעם למדתי משהו על זוזיק, שהיה צעיר מול ימים כאשר נפל. כשזוזיק נתן את נפשו על הקמת, הייתה והונחלה במשך שנים רבות במופת הזה של אנשי הפלמ"ח ואנשי ההתיישבות בארץ. המורשת שבפארק רבין, על שם יצחק רבין זיכרונו לברכה, אנחנו יכולים להביא אותה עד היום הזה, שהדרך להשגת השלום למדינת ישראל אחרי 50 שנות קיומה, שנים של מלחמות ומאבקים, היא בעצם תוכנית הלימודים לבגרות בבתי הספר, כולל יצירות של חיים עזז. הייתי אמרתי למשה שמיר שאני גם מהדור שהתחנך על פרקי אליק, ויש קשר ויש קשר הדוק מאוד בין מה שמייצג זוזיק ומה שמייצג אליק. בעצם הם בני אותו הדור שמסמלים את אותם הדברים. רציתי להיזכר בשורה שאומרת יפה הבלורית מי יזכיר לי? תואר. אז אנחנו כאן לזכרם של יפה הבלורית והתואר. אנחנו גם במקום הזה לאורו ולזכרו של יצחק, אבל באנו להזכיר כאן את אחד הלוחמים של התקופה שבוודאי הייתה התקופה הקשה ביותר בתולדות מלחמות ישראל. הימים הם הימים הקודרים ביותר של בין הספירות. נתיבה בן יהודה כתבה ספר שנקרא בין הספירות, והתכוונה לתאריכים 27 בנובמבר עד 14 במאי 1948, בין הספירות. בין נובמבר 47 למאי 48. כבישי הארץ מותקפים בחלקם, מנותקים, ואנחנו עומדים על נפשנו בכוחות דלים מאוד ובדאגה ענקית מחרסמת. איך נעמוד בפרץ כשנותקף על ידי צבאות ערב כולם ביום בו תוכרז המדינה? אני אחכה שהוא יגמור. הוא מתרגם, סליחה. את זוזיק הכרתי רק דרך החרדה לחייו של אמו בת מרים, שלא ידע מנוח ביום ובלילה, כאילו ניבא לליבה, ואחותו מריאסה, שהייתה ליד אמה בחרדותיה ומצוקתה הנוראה. זוזיק לוחם בירושלים. יצחק גם הוא שם, מפקד חטיבת הראל, כולו בן 26 שנה. מעטים מול רבים, בנשק דל, בנחישות לעמוד כדוד מול גוליית. היינו אכן דוד, והם היו גוליית, ולא ידענו חת. הם המעטים הצעירים יצאו להגן על המדינה הקטנה שסוף סוף הוענקה לנו על ידי ההצבעה באומות המאוחדות. סוף סוף בית לעם היהודי שיפתח את שעריו לרווחה וייתן לכל הפליטים, לכל המחפשים בית להיכנס. ניתן סיכוי, לא ניתן לסיכוי האחד הזה לחמוק, ונגן עליו בחומה בצורה של חיים צעירים שידעו מה גדול הסיכון ומה גדולה ממנו התקווה. ואז זה קרה. הנורא מכל, זוזיק, בן יחיד לאמו, שחרדה לו כל כך, נפל בקרב. בת מרים קרעה בגדיה ולאחר מכן לבשה שחורים.
אותם לא הסירה עד יום מותה. הייתי שם ושמעתי את צעקות השבר שלה, והן מלוות אותי עד היום הזה. מריאסה, הייתי איתך באותם הימים, מלווה אותך בלילות שבטרם, ואחר כך בשבועות ובחודשים ובשנים של תמיכה ללא מצרים באמא שבורה, שלא ידעה מנוח ומצור. כאלה היו, כמו זוזיק, שחרף חרדת אמו והיותו בן יחיד, הלך להגן על ירושלים, על מדינת היהודים שבדרך. תרשו לי, לקחתי הבוקר את הספר שנקרא על מות ועל מוות, אסופת שירים, אחד של אברהם חלפי. הם מתו מוות עצוב, כי אין אחר, ומאז אין מברכים אותם עוד בלילה טוב או בחג שמח. הניחו להם במנוחות, יש להם ארץ רבה, וירח משלהם משגיח על לילותיה. הם מחייכים, הם יחייכו כך תמיד, אלה פניהם, וזהו חיוך שפתיהם הנצחי, לאחר הנחתם הארצית והאחרונה שלהם. זלדה, עמדתי בירושלים התלויה על ענן, בבית הקברות עם אנשים בוכים, עץ עקום, הרים מטושטשים ומגדל. הלא אינכם. דיבר אלינו המוות, הלא עיניך. הוא פנה אליי. שספוג כל כך הרבה עצב. הציור הזה, הספר הזה עם הציורים, עד היום הזה, רוטטים גם בי כעצב שאין לו משל. ככלות הכל, בת מרים הייתה אחת מגדולות המשוררות שידעה הארץ שלנו. שיריה על הנשים בתנ"ך ועל הנשים הלוחמות בתנ"ך הן יצירה חד פעמית. אני פעם ראשונה שמעתי על כך מפי ברל כצנלסון, שהביא את זה לבית הדפוס, ואחר כך מי שקרב אותנו למשפחה יונתן אלתרמן, זיכרונו לברכה, שהוא ראה על עצמו כזכות ללוות את מרים, את בת מרים, באי צבונה ובבגדיה, כפי שליה כבר אמרה, שחורים. ייצור שלא מן העולם הזה, כולו עדין, כולו קסם, כולו עצב, כולו שקול, כולו שחור. מדברת בגוף שלישי כל הזמן. ומצד השני, חיים עזז, אחד מגדולי הסופרים שידע עמנו. סופר שעשה חשבון נוקב עם ההיסטוריה היהודית בדברי ההגות שלו, וסופר שחדר עמוק גם לנפש היהודייה שבאה מתימן וגם זו שבאה מארצות אירופה. שני כישרונות אדירים, והיה להם פרי אחד משותף, נפלא כזה, זוזיק. והנה הוא, עם כל כישרונותיו, עם כל תקוותיו, עבד לשניהם, ועבד לכולנו. אני אומר זה כשבאתי הנה וראיתי את העצים שנותרו מהשריפה, הזכרתי בתיאורי העצים בדרך לירושלים, כולל השקידיות הבורחות, שעזז תיאר את זה בצורה בלתי נשכחת. ובאתי הנה למקום הזה שנושא את שמו של יצחק עליו השלום, שלחם כאן, שהיה מפקד חטיבת הראל. וחשבתי, הנה איך 3 דמויות מההיסטוריה שלנו נפגשו באופן כל כך צפוי ובעצב כל כך עמוק. משוררת גדולה, סופר גדול, לוחם גדול. במיזוג הזה אולי יש יותר מאשר שמץ של המפגש הטרגי וההירואי של ההיסטוריה שלנו. זה כאב שלא יישכח, אולי גם זה כאב שטרם נכתב במלואו. זאת כאב שמרחף בערי ירושלים ומחכה
לעוד משורר, לעוד סופר, לעוד הזדמנות גדולה, כדי לבטא את העומק, ואת היגון, ואת הגאווה ביחד, שהמקום הזה חיבר את כולם, את הלוחם, את המשוררת. ואני למדתי עם זוזיק בבית החינוך לילדי העובדים במרכז בתל אביב. הוא בכיתה של שמואל נבון, אני בכיתה של זאב אהרון. ואני מודה למריאסה שזיכתה אותי לקרוא את שירה של יוכבד בת מרים, לבן. לא אשאל לי בית, לא בגד ונעל, לא תהילה וכבוד אבקש אני. רק אתה היה לי בתקוות חרדות, כמוס ומשומר, ואין שם לך בני. רק אתה היה לי, ומכאוב זורח ימלא לבבי, שמיים ותהום, ויעבד את יערות מולדתי על ראשי, ותנהר ילדותי מאופק היום. ואבין סוד שיחו הירוק של אילן, שירת הדממה של אבן בלט, גאייה אטומת רעמים של חיה, את ענוות לבבה על נפשי תלעט. ויגולו שמיים כמעשייה נשכחה על כוכב וענן ולילה ויום. נוף ארצות לא היו, תרקיע בכנפה ציפור הטסה בבלימת הרום. ואשמע הד אבשות וסער רב קולות, עם קולי הנישא והומה נסער. כי אצדק פי 7 המראות יזרחו, 7 יעומם כי ארשע העיקר. ורגשו בקרבי צפוני מסתורין, כמעיין החתום במהווה ההר. בנושמי בנשמה האדמה ותבכה עלי ועל אבן ועל עשבי הבר. רק אתה היה ומאום לא אשאלה, גבך כאילן וצילו עלי. וגבולות מולדת נעלמה ורחוקה, עיניך תשקפנה על גבעה וגיא. איך אפשר לפצות פה אחרי השורות האלה של בת מרים? איך אפשר לפצות פה כאשר הזיכרון עולה ומציף אותנו עד כדי מחנק? הזיכרון, כאן האבן זוכרת. ראינו את האבן הזוכרת לכל אורך הדרך, כאן היא מסביב, בכל מקום שנפנה. הזיכרון שואל אותנו, מי אני ומה כוחי? מה לי בחייכם ומה לחייכם בי? כאשר זוזיק נפל, חודשים אחדים אחרי נפול אחי, שניהם באותה חטיבה, הוא עוד היה אחינו, ולא היה כמעט מקום לזיכרון, ולא היה זמן לזיכרון, ולא היה כוח לזיכרון. אחינו נפל. אבל לא עבר הרבה זמן, ובפגישה עם בת מרים, הוא פתאום היה בנינו.
והיינו לא אחים כואבים, אלא הורים כואבים. והזיכרון התחיל לפעול. ומהר מאוד עברו עוד כמה שנים, והוא הנכד שלנו. הוא צעיר יותר מן הנכדים הצעירים שלנו, 19.5. ואז הזיכרון חוזר אלינו, כבר לא שואל, אלא מספר ואומר, מניין? נער כזה, כולו השראה, כולו שמחת יצירה, מצייר, קורא, כותב, חבר נפלא לחבורת רעיו. מניין הכוח הזה? מי הוא היה באותו רגע שהשחיר הכל למול עיניו? ואז אנחנו ממשיכים לזכור את האב ואת האם. כל שירתה של בת מרים היא זיכרון, החל משיריה הראשונים, שהיא זוכרת את בית אבא ואת בית אמא, ואת המשעול ואת הגשר הקטן על הנחל, עד שירי דמויות התנ"ך, עד השירים לגטו, עד שירי ארץ ישראל, עד שירי האהבה. משם, מן הזיכרון ההוא, מן הזיכרון הזה, נובע הכוח. או יצירתו האדירה של חיים עזז. מכל אופקי ההוויה היהודית, מכל זמניה ומשבריה, היהודי מצית המהפכות עתיד, שיזכרו ויוסיפו לזכור, ויהיה מה לזכור, ותהיה הגאווה והכבוד והכוח הנובע מן הזיכרון. אני הכרתי את זוזיק כשלמדנו בגימנסיה הרצליה. כשגמרנו את הגימנסיה ב-46, בסוף 46, רצינו כולנו להמשיך ללמוד, והייתה לנו ברירה ללכת ללימודים, או לנסוע לחוץ לארץ וללמוד כמו שכמה מחברינו עשו, או להתגייס לשנת שירות בנטרות, או ללכת להתגייס לפלמ"ח. וזו הברירה שזוזיק וכמה מהחברים שלו שנמצאים פה עשינו ביחד, והלכנו והתגייסנו לפלמ"ח. היינו בפלוגה א' בעמק יזרעאל, כשנה התאמנו שם לקראת מה שידענו שצפוי ומחכה לנו. בכ"ט בנובמבר היינו בדרכנו, זוזיק ואנוכי, למעלה החמישה, להצטרף למחלקה הזו פה במעלה החמישה. כשכל היישוב בארץ שמח וצהל ורקד, ידענו שאנחנו הולכים לעשות דברים יותר קשים. המחלקה שהגענו אליה פה הייתה חדשה בשבילנו, אבל היה קל מאוד להיקלט בה. יושבים פה כמה מהבחורים הנחמדים מאותה תקופה, שגם היום הם עדיין נחמדים, והיה קל מאוד להיקלט איתם. אותם הבחורים יצאו, כמחצית הל"ה יצאו מהבחורים האלה, ואותם הבחורים שהחזיקו פה את הדרך לירושלים פתוחה מנובמבר עד לפחות עד ההפוגה הראשונה. אחר כך כבר במרץ, אפריל, התחילו להיווצר פה גדודים וחטיבות, אבל עד פברואר 47, 48, היינו פה מחלקה אחת שישבה במעלה החמישה קריית ענבים, והמחלקה הזו נטלה את כל המשימות של הבטחת הדרך לירושלים. היינו יוצאים ממעלה החמישה כ10 קילומטר ברגל, היינו יוצאים בלילה בחושך כדי שהאנגלים לא יראו אותנו ולא יאסרו אותנו בגלל זה שאנחנו נושאים נשק. הנשק הגדול שהיה לנו היה סטנים וכמה רובים אנגליים מסכנים ישנים. עם הנשק הזה היינו באים, תופסים פה על הגבעות האלה, תופסים עמדות ומונעים מערבים ששרצו פה בכל הסביבה לעשות ככל העולה על רוחם, ומונעים מהם להסתובב בחופשיות ולחסום את הכביש.
כבר בפעם הראשונה שהגענו פה לגבעה הזו, נתקלנו בערבי מזוין, שגם הוא הופתע וגם אנחנו הופתענו. האמצעים, כפי שאמרתי, שעמדו לרשותנו היו באמת מסכנים. היום לכל חייל יש סלקום שיכול להתקשר הביתה, להגיד לאמא שלו מה קורה. היה לנו גם כן מערכת קשר, הייתה לנו יונה. ובאחד הפעמים אפילו השתמשנו בה, והשתמשנו פה ביונה כדי לשלוח הודעה למעלה החמישה שאנחנו פה נתקלנו בערבים ושיכול להיות לנו פה בעיות. גם לא כל כך רצינו להודיע להורים מה שאנחנו עושים. אני זוכר שפעם אחת שנסענו מבית השיטה לירושלים עם מסעית שהובילה חלב וירקות, זוזיק ואני ירדנו מהמסעית ואיזה שוטרים בריטים, שוטרי חרש בריטים עצרו אותנו כדי שהם הבינו שאנחנו המלווים של המסעיות האלה. פתאום אני רואה את זוזיק מסתתר, אני לא הבנתי מה הוא רואה, הוא מראה לי אבא שלו, הזז, מסתובב שם ברחוב, שלא יראה אותו, שהבריטים עצרו אותו. אז הוא הסתתר שלא ידעו, שההורים לא ידעו שהוא נעצר ושהוא עוסק בכל מיני דברים כאלה. סיפרנו בבית שאנחנו נמצאים פה בהכשרה, עובדים בקיבוץ, אני יודע, כל מיני סיפורים מהסוג הזה. זה היה ב-47, כשכל היישוב לא ידע שמלחמת השחרור בעיצומה. אז עם האנשים האלה שנמצאים פה, גם כן, גם היום, מספיק טלפון אחד קטן שמרימים וכבר כולם נמצאים פה. כל אלה שמקבלים את ההודעה באים לשמוח. אני חושב שכששמעתי ממריאסה שהולכים לקרוא פה חורש על שמו של זוזיק, אז חשבתי זה הדבר הטוב ביותר שאפשר היה לעשות לשמו של זוזיק. וזה גם, אני חושב שכל אלה שהיו פה יחד איתו באותה תקופה רואים כעצמם כחלק הכבוד הזה שניתן להם לקבל את החורשה הזו על שמם, ואכן אנחנו נרגיש את עצמנו כמו אלה שהחורשה היא גם על שמנו ועל שם זוזיק חברנו. יהי זכרו ברוך. סליחה על הגב. בבקשה. יחיאל, אנחנו רוצים להגיש תעודה למשפחה. אתה רוצה? תעודה, חורש בן 3,000 עצים ניטע בפארק יצחק רבין ברכס המשלטים אשר בהרי ירושלים לזכר זוזיק נחום, בנם של י' בת מרים וח' עזז, נפל בקרב על ירושלים אוגוסטה ויקטוריה, כ"ד בניסן תש"ח, 3/5/1948. ויש עוד ציטטה: רק אתה אהיה ומאום לא אשאלה, גבך קהילן וצילו עליי, וגבולות מולדת נעלמה ורחוקה, אינך תשקפנה על גבעה וגיא. מילות השיר שמופיעות גם על שלט ההוקרה וגם על התעודה זה מתוך השיר שעמיקם קרא, השורות האחרונות של השיר שעמיקם קרא מקודם. בבקשה. שלום, תודה לכולכם על בואכם, תודה על ענותכם והשתתפותכם במעמד זה. השעה האחרונה שעברה עלינו בצוותא הייתה מיוחדת במינה. תודות לאנשי הקק"ל, קרן קיימת לישראל, אין קץ על תשומת הלב בפרטים הגדולים והקטנים, האכפתיות המרובה וההקשבה לכל בקשה שלי. ועיקר העיקרים שכולכם באתם לחלק איתנו את ההתלהבות וההתרגשות בהפיכת חלום למציאות. הסתכלו לסביבכם וראו את המקום הנפלא הזה,
והיפה כל כך, הנושא בחובו מאורעות רבים של לחימה, של התגוננות ושל עם הלוחם למען מדינתו. כאן גם זוזיק אחי היה. זו הרעות שהביאה אתכם כולכם לכאן היום, וזו הרעות האמיתית המהלכת בינותינו וקושרת אותנו איש לרעהו, ועל זאת תודתי העמוקה. הרשו נא לי לספר לכם סיפור רעות אישי ומיוחד עבורי. 7 חברים התגייסו לפלמ"ח, 4 נשארו בחיים, 3 גרים בארץ ו4 יושב בחול. והיו החברים הללו ממש כאחים לי. מדי שנה בשנה היו עולים על קברו של זוזיק ולא החסירו יום במשך 51 שנה. הנני מנצלת הזדמנות זו שהנני עומדת ומודה לכל אחד מכם ולכולכם יחד על היותכם עמי, והנני מבקשת להרשות לי להודות באופן מיוחד לחשב, לעזרא, לג'ינג'י ובובה, אחי. ושוב תודה לכם ותודה לכולכם. היו ברוכים. שמיים בונה ציון וירושלים המכונן מלכות ישראל. השקיפה ממעון קודשך מן השמיים וברך את עמך את ישראל ואת האדמה אשר נתת לנו כאשר נשבעת לאבותינו. רצה אדוני ארצך והשפע עליה מטוב חסדך. תן טל לברכה וגשמי רצון הורד מאיתם בעיתם לרבות הרי ישראל ועמקיה ולשקוט בהם כל צמח ועץ. ונטיות אלה אשר אנו נוטעים לפניך היום, העמק שורשיהם וגדל פארם, למען יפרחו לרצון בתוך שאר עצי ישראל לברכה ולתפארה, וחזק ידי כל אחינו העמלים בעבודת אדמת הקודש ובהפרחת שמתה. ברך אדוני חילם ופועל ידם תרצה. אמן. כמו שנאמר, וגשמי רצון הורד בעיתם. חברים, בזה סיימנו את הטקס. אני מבקש את מריאסה והאנשים שהולכים לטעת עצים. יש לנו פה בצד כמה שתילים של עצי אורן. כל הציבור מוזמן לכיבוד קר. שוב, אני מודה לכם שבאתם, ואני מבקש ומקווה שתמשיכו לבוא ולבקר את המקום הזה ולראות בפריחת העצים ובצמיחתם. תודה רבה. טוב, איפה העץ שלי? מה, לא הבאת עט מהבית? הוא רוצה לדבר. הרב רוצה לדבר. שלום. חשב, אתה לך עכשיו. הנוטים ברינה. איך סיפרת? בדומה. ברינה יקצור אותו. אתה רוצה לשתול? הנה, זה רואים חקלאי, לא סתם. הנה, תראה איזה יופי חשב, בוא הנה. סמן אותו את העץ הזה. גם את זה תצלם. גם לשקוט. זה לא אני, זה הדלי. אוקיי. נבוא לבקר את העצים. נעשה פה פיקניק. איפה המנטרה? הנה, תקח את הדלי, תשקיע אותו. המנטרה. אתה אל תשקיע את העץ שלו. חשב, לקחת את העץ של מה יעשה. חשב, מה עם העץ שלי? הנה. בסדר? בסדר. Mayaska, one more. He wants one picture with you with the tree. Rana. זה רוצה לצלם את מריאסה. מריאסה שותלת עצים. Okay, you're planting a tree. Okay. לעמוד, לא לזוז. הנה, אני נוסעת עם שלי. זה הכי מרגיז אותך לעץ הזה. מה מרגיז אותך? אנחנו נפרדנו מזוזיק. למה?
מישה! תודה שבאת. It was nice.